הנה העוגה. מה יש לנו העוגה? רוצה לכבות את הנרות, ממי? בוא תצטרף בי, ממה נעשה? פו, צפו. פו, תצא ככה. 2, תעשה ככה. 3. 3, 4, ו... תן חזק, תעשה ככה. 3, 4, ו... וואו! תזכה לשנה הבאה עד 120 שנה. יואו, נדלק! הנרות לא נכנסים. רוצה לעשות עוד פעם? עוד פעם פו. לא צריך. זהו, לא צריך. ייי! היום יום הולדת, היום יום אתה רוצה הולדת. עוגה. עם מגזרי. לא, זה בסדר, מה, אני לא יודעת. פיפי, מזל טוב. וחמה? חם. מי ששם? מי אלה? נגמר? תגיד שלום לסבא וסבתא. זה היה חם. רולי? נגמר השידור. הנרות חמים.